ומה אם היא לא תחזור? אני לא ממש יודע. עד עכשיו זה היה בגדר אגדה מבחינתי שיש אנשים שבאמת יכולים לעשות כזה דבר. לעבור בין העולמות. חצי חיים וחצי מתים. כאילו הוא חצויה? מה? פשוט זה קצת מפחיד כשאת אומרת את זה ככה. אבל אני לא צודקת? זה בדיוק מה שמפחיד אגם. טוב, זה שטויות, זה לא... מאיה, נו, מה, זה לא שאבא שלך מנהל מסדר דם או משהו. טוב, זה שטויות, תשכחו שאמרתי את זה. פעם קראו להם מכשפות. מכשפים, כהני מגיה שחורה, זה הכל שמות שונים לאותה יכולת. איזה יכולת? להחזיר לחיים. גם את יון? גם את יון, אם זה מה שהיא כתבה, זה מה שהיא מנסה. בסוף. אני מאמין. אבל הוא מת בגללי. לא קשור לזה בכלל. כולם מתו בגללנו. אסור שזה יהיה לחינם.